יש מעשה בגמרא בברכות. אומר מורנו הרב, הגמרא בברכות מספרת מעשה באותו תלמיד ששאל את רבי יהושע אם תפילת ערבית היא רשות או חובה. שם ככה הגמרא מספרת. והוא אמר שהתפילת ערבית היא תפילת חובה. והתלמיד אמר שהתפילה הזו היא תפילת רשות. קיצורו של עניין, זה הגיע כמה פעמים לאוזניים של הרב. רבי יהושע אמר, מה, אני אמרתי שזה חובה, הוא אומר זה רשות, נהיה כזה כמו מחלוקת. מחלוקת לא הכי בריאה בתוך הבית מדרש. ואז הגמרא שמה מספרת באיכות, זה מעשה נפלא. הגמרא אומרת שרבי יהושע שנייה, אולי פה לא מסתדר, כי אני זוכר את רבן גמליאל פה, איפה רבן גמליאל, שנייה. ואותו תלמיד שאל את רבי יהושע האם תפילת ערבית הוא רשות או חובה, ואחר כך נשאל את רבן גמליאל. יפה, כן, בסדר, רשות או חובה. אז רבי יהושע התפלפל עם התלמידים, קיצר. תלמידים אמרו כך, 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 כך. הוא בא ואמר להם, תשמעו, תפילת ערבית רשות. קיבלתי שתפילת ערבית היא רשות. הדברים הגיעו לאוזניו של רבן גמליאל, שרבן גמליאל הנשיא בעם ישראל. הוא פוסק את ההלכה. אמר חובה, פסק את זה חובה, שתפילת ערבית זה חובה. אבל הסיפור הזה לא נגמר לגבי תפילת ערבית, אם זו רשות או חובה. בסוף התגלגל מזה, מתוכן הדברים אתה מבין שרבי יהושע כביכול חלק על רבן גמליאל. רבן גמליאל יותר גדול. הוא היה נשיא. ורבי יהושע טוען לתלמידים ולתלמידים, תשמעו, ערבית זה לא חובה ערבית, זה רשות. כן, אבל הרב אמר שזה חובה. מפה לשם, רבן גמליאל שם עין רבי יהושע, התחיל לקטול אותו. כל פעם בכל מיני מהלכים, הגמרא שאומרת, אמר לו, תשמע, תבוא אליי ביום כיפור עם מקלך ואפונדתך, תבוא אליי כביכול. רבי יהושע היה לו חשבון מסוים, שלפי החשבון הזה הוא מחשב את הימים, מתי נופל יום כיפור. נגיד שלפי רבי יהושע נפל יום כיפור ביום ראשון. לפי רבן גמליאל בחשבון שלו, יום כיפור היום שלישי בכלל. ולפי רבי יהושע זה נפל ביום ראשון. מה עשה רבן גמליאל רבי יהושע? אמר לו, תשמע, אתה תלמיד פה בבית מדרש. תגיע אליי ביום ראשון עם המקל והפעודה שלך והעניינים, קיצר עם החמור, תבוא בדרך, אליי אני רוצה לדבר איתך. עשה לו איזה מהלך, שהוא יודע שאצלו, יום ראשון איזה יום זה. זה כיפור, כיפור מה שייך חמור, מה שייך מקל, מה שייך טלטול, עניינים, מוקצה וכו'. עשו לי חוב על בהמה וכו'. הוא היה עוקץ אותו. עשו לו כל מיני מהלכים. חכמים ראו את המהלך, שרבן גמליאל נתפס על רבי יהושע, ממש תפס הרצינית, כאב להם. הוא בוא נאמר, זה נתפס, הרב נתפס עליו ממש חזק, פעם, פעמיים, שלום, לא משתחרר בנו. אמרו, תשמע, בוא נוריד, אמרו החכמים, בוא נוריד רבן גמליאל מהנשיאות. תראה לאן הגיעו. נוריד אותו מהנשיאות, נשים מישהו אחר במקומו. למה? כי הוא נתפס עליו יותר מדי. כי ראו שזה כבר תפסה, כבר לא נורמלית. אתה מבין משהו לא נורמלי פה. כן? החכמים שהיו בסדר גודל תנאים, כמו רבן גמליאל, אמרו, תשמע, רבן גמליאל, אנחנו לא יודעים מה יש לו רבי יהושע, זה כבר היה יותר מדי. שיגמרו אותה והעניינים שלהם לבד, לא צריכה כל הישיבה לסבול מזה, נוריד את רבן גמליאל מהנשיאות, ואז חיפשו שם איזה מישהו שיהיה במקום, נשים את רבי עקיבא, אומר לגמרא, רבי עקיבא כן נשים אותו, הוא ראוי מצד החוכמה, ואין לו זכות אבות. ולרבן גמליאל זכות אבות. רבי עקיבא אין זכות אבות, כי רבי עקיבא היה בן גרים. קיצורו שיהיה הגיעו לרבי אלעזר בן עזריה, הוא היה בן 18, רבי אלעזר בן עזריה. אבל היה תמיד חכם מופלג, והיה עשיר מופלג, והיה לו ייחוס עד דוד המלך כמדומני, או ייחוס לאחד הצדיקים הגדולים. אמרו, תשמע, זה הצעיר הזה, יש בו גם תורה, גם חוכמה וגם עשירות. ואדם שהוא נשיא על עם ישראל, פרנס על עם ישראל, צריך שיהיה בו גם חוכמה, גם ייחוס וגם עשירות. מסתדר, אמרו לו, תשמע, רבי אלעזר בן עזריה? כן. צריך שלא מישהו שיש מאחריו צדיקים. אז אמרו לרבי אלעזר בן עזריה, תשמע, רבנו, אנחנו רוצים שהשבוע, אנחנו מדברים על הנושא הזה, רוצים שהשבוע אנחנו נסמיך אותך שאתה תהיה פה הרב. אתה תהיה פה מה שנקרא אמר הדיאטרה של המקום. אמר להם, רק רגע, אני אתייעץ עם אשתי. הגמרא אומרת שהולך הבית, אתייעץ עם אשתו. אשתו אמר לו, תשמע, אתה תומע עכשיו לזכוכית לבנה. כוס זכוכית לבנה עולה הרבה כסף, יקרה. עכשיו צריכים אותך, ישימו אותך נשיא. מאחר מחתם לא יצריכו, לא יצטרכו, זה כמו זכוכית נפלה לרצפה, נשברה. קיצורו שלי אמר לו, חוץ מזה, גם אל תשכח כל דבר, שצריך שאדם יהיה זקן בשביל להיות נשיא. צריך שיהיו שערות לבנות בזקן. ואתה בן 18, צעיר. אין לו שערות לבנות בזקן. אמר טוב, אני אתפלל להשם, נראה מה השם ירצה. אמר להשם, מה שאתה רוצה השם יהיה, אם אתה רוצה שאני אהיה נשיא, אז אני אסדר את העניינים. הלך לישון, קם בבוקר, גדלו לו 18 שערות לבנות בזקן.
זאת אומרת, מהשמיים נתנו אישור. ואז העלו את רבי אלעזר בן עזריה, נשיא, והדיחו את רבן גמליאל. רבן גמליאל עכשיו יושב בבית. ורבי אלעזר בן עזריה, הוא נשיא עכשיו, על המשרה. עכשיו, מלחמת שהוא עניין נשיא, התחיל לשנות דברים בתוך הבית מדרש. אחד מהדברים שהוא שינה אומרת הגמרא, שאצל רבן גמליאל היה שומר הפתח. היום כל בן אדם, אתה מנסה לשאוב אותו לבית המדרש. פעם זה לא היה ככה. אדם רוצה להיכנס לבית המדרש, בודקים אותו. חוץ מזה שזה עולה כסף, גם בודקים אותך מי אתה. אם אין תוכל כברו, לא נכנס. אתה יכול להיות עם זקן ארוך ליד ברכיים, ועם פאות, עם כל מיני עניינים ובטיח. אבל אם אין לך יראת שמיים, אתה בן אדם שלא שומר את הפה, את העיניים וכו' וכו', אתה לא שייך לבית המדרש. אז שומר הפתח זה אדם גדול. לא נתך להיכנס. ככה זה היה בזמן רבן גמליאל. רבי אלעזר בן עזריה מה אמר? אמר לשומר הפתח, צדיק, קח לך כמה תפוזים ומצא לטייל. שחרר אותנו. כל מי שרוצה להיכנס, כל דכפין, ייתה ויכול. כל מי שרוצה להיכנס לבית המדרש, בכבוד, שייכנס. אומרת הגמרא, באותו יום שנפתח בית המדרש, וזה שומר הפתח, נתווספו עוד 400 ספסלים בבית המדרש. יש אומרים 800. יעני, נכנסו איזה כמה אלפים לבית המדרש ללמוד תורה. בתי מדרש של בבל, זה משהו ענק. רבן גמליאל חלשה דעתו. אמר רוי ואבו לי, כנראה אני מעט את התורה מעם ישראל. תראה מה זה, תראה מה גרמתי. הגמרא אומרת שיראו לו חלום קדים בחלום, מלאים באפר. כאילו מה יראו לו? אמרו לו, כאילו מה שם, אל תצטער, כבוד הרב. כל אלו שבאו לבית המדרש, כמה אלפים, הם קדים שמלאים במה? אפר, מה זה אפר? סתם אנשים. אתה לא מעט התורה מעם ישראל. הגמרא אומרת, יש אומרים שיראו לו את זה, למה? ליד ודעת. ליישב את דעתו של רבן גמליאל, בגרמת שהוא צדיק גדול, הוא הצטער, נתנו לו מהשמיים חלום, שהחלום הזה כביכול מראה לך שאתה בסדר, אבל באמת לא היית בסדר. זה כמו שאני יודע שאתה על הפנים, אתה מתחיל להתבחן ולפקוט, זה נראה לך צורך, בוא תקח גם אתה ארטיק. אבל אתה יודע שלא מגיע לך ארטיק, כי כולם הביאו 100 במבחן, הבאת 20, סתם דוגמה, אז אתה בוחק, אתה ילד. אז מה עושים לך? קח ארטיק, מגיע לך. אבל תכלס, ארטיק הזה זה צדקה. כי בכל יראו לו חלום שהוא הכל בסדר, אבל באמת זה לא היה בסדר. כל פנים, הגמרא שם מעריכה. קיצורו של עניין, אחרי זה הגמרא אומרת שנעשו סולחה ביניהם. ואז רבן גמליאל בא לבית של רבי יהושע, לבקש ממנו סליחה. לדבר איתו. וכשהוא בא אליו, הגמרא שם מספר, שחסה אליו הבית, הוא ראה את כל הבית שלו שחור. אמר לו, מכירות ביתך, ניכר שפחמי אתה. כי כל לא היה טיח, היה כל שחור. מקירות ביתך ניכר שאתה עובד בפחם, אתה פחמי. רבן גמליאל הלך לרבי יהושע, עשו ביניהם סולחה. אחרי הסולחה וכולי, רצו להחזיר את רבן גמליאל חזר לנשיאות. אמרו, מה נעשה? אבל גם רבי אלעזר בן עזריה בנשיאות. אז מה נעשה, רבי רועי? כתוב שמעלים בקודש ואין מורידים. יש לנו כלל בתורה, אם הפכת בן אדם לרב, אתה לא יכול להוריד אותו. רק להעלות אותו. או תשאיר אותו מישהו שתעלה אותו, אלא אם כן מוצאת בו גם של יראת שמיים, אז זה משהו אחר. וככה בסתם, אתה לא יכול להוריד את הבן אדם. אז אמרו כבר עלינו את רבי אלעזר בן עזריה, נכון? אז מה נעשה, מה נעשה? נוריד אותו? אז איך הוריד את רבן גמליאל? באותו רגע, כי מצאו בו פגם. בגלל שהוא היה מעליב את רבי יהושע. זה לא שהוא הוריד אותו, אלא הדיחו אותו. שמו אותו בהמתנה, כמו עונש כזה. אתה מבין? כן. שהוא כאילו, והוא באמת לא, הוא באמת מיד כאילו את זה, איך יכול להיות? יש לו רחקות, הוא יודע הכל. לפעמים צדיק, מסתירים גם מהצדיקים. מה שהקב"ה רוצה להסתיר מהצדיק, הוא מסתיר, הוא חוסם אותו רוח הקודש. אתה צודק שיש לו רוח הקודש, אבל בעולם רוצה להסתיר. אם בעולם רוצה שהצדיק עכשיו יעבור, צער. הצדיק יודע, כל בן אדם שבא אצלו עכשיו, בקבלת קהל יודע, מי גנב, מי, הכל יודע. כן? עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה שהצדיק עכשיו יעבור צער מהאדם הזה, שהאדם הזה יגנוב אותו. מה עושה הקדוש ברוך הוא לצדיק? חוסם אותו. אז הצדיק לא רואה שהוא גזלן. הבנת הצדיק, ואז הוא גוזל את הצדיק. כי בורא עולם יש לו חשבון גם עם הצדיקים. וכולם יש לו חשבון. על כל פנים, עשו שבוע שבוע. שבוע רבן גמליאל,
שבוע רבי אלעזר בן עזריה. זה כזה כבוד להיות ראש. בטח, נשיא בעם ישראל. דבר עצום. אז עכשיו שימו לב. אני אתן לכם הקדמה של הסיפור ככה קצר. כותב הרב, אותו תלמיד שאל את רבי יהושע אם תפילת רבי רשות או חובה, ואחר כן שאל את רבן גמליאל אם זה תפילת רשות או חובה. הגמרא מביאה את כל המעשה שבאותו יום הורידו את רבן גמליאל מהנשיאות, כמו שסיפרנו, ומנו את רבי אלעזר בן עזריה להיות נשיא על עם ישראל. והגמרא מספרת שבאותו יום נתווספו ספסלים מבית המדרש. ואחרי זה סוף הסיפור, כמו שסיפרתי לכם, רבן גמליאל הלך לרבי יהושע לביתו להתנצל ועשו סולחה. למסקנה, שואלת הגמרא בסוף. אחרי כל הסיפור הארוך, הסיפור הארוך, קיצרתי לכם אותו. בסוף מסקנה, הגמרא שואלת, מי זה התלמיד ששאל בהתחלה את רבי יהושע עם תפילת ערבית או רשות, שהוא גרם כביכול סכסוך בין רבי יהושע לבין רבן גמליאל? מי זה התלמיד? בגמרא לא מוזכר מי זה, כתוב תלמיד. כתוב תלמיד שבא לרבי יהושע. יפה, זה רבי שמעון בר יוחאי. הוא עשה פה את כל המהלך. הגמרא לא אומרת השם, הגמרא אומרת תלמיד. רק אחרי זה הגמרא מביאה איזה ראיה, לא סוף אפילו מביאה. כותבת בסוף זה רבי שמעון. בסוף, אנחנו יודעים שזה רבי שמעון בר יוחאי שגרם את כל המעשה שמובא בגמרא. וידוע אומר רבי יהושע הצדיק, מה שמובא ברמה מפנו. שהרן היה בן משפחה של אברהם אבינו. מי זה היה הרן? זה היה בן דודו של אברהם אבינו. כן? אברהם אבינו נמרוד תפס אותו. הולכים עכשיו לסיפור אחר. אברהם אבינו תפס את נמרוד. אמר לו, תשמע, אתה אומר שאתה אלוהים? ואתה פה אחראי לכל העולם? מה אתה, מי אתה, מי אתה? תכנס לו לפולמוס, לוויכוח. נמרוד, הוא היה איש צייד לפני האלוקים. כך כתוב בספר בראשית. הוא היה אדם הכי גדול באותו תקופה של אברהם אבינו. לפני שהתגלתה האמונה הגדולה. הוא היה הבן אדם המחשף הגדול ביותר בעולם אז והחזק ביותר. כל העולם היה תחת היד שלו. הוא היה עושה מה רוצה. אברהם אבינו גילה את האמונה. אברהם היה מגייר אנשים, וזה היה מפריע לנמרוד, כי נמרוד עושה את כולם עובדי עבודה זרה, אתה מבין? שלחו לכם עכשיו לבית, סתם דוגמה טלוויזיות במבצע. הוט. למה זה נקרא הוט? כי בגיינו, מה זה חם? טילים. אז שלחו לך הוט את הבית. מה זה הטלוויזיה, הכל מה זה? זה שאתה נמרוד. כי שתמרוד בשם, כי מה אתה רואה שם? פורנו, סרטים, בטיח, הימורים, גנבות, גזלות, לכלוכים, משון הרע. זה מביא אותך לקדוש ברוך הוא, או מביא אותך לצד השני? זה מביא אותך לצד השני. נכון או לא? אותו דבר. פתאום עכשיו בא, בן אדם מתחיל להחזיר אנשים בתשובה. אז ההוט מתבאס, כי פתאום מתקשר בן אדם להוט, אומר שלום, אני רוצה לבטל את ההוט. בוא נה, למה אדוני, יש לך 5 מכשירים, לא רוצה איזה עבודה זרה. עוד בן אדם מתקשר, לא שלום, הוט, אני רוצה לבטל. אנשים מתחילים לבטל את העבודה זרה. אז הוא מתחיל לגעת בקופה של המדינה. קופה של המדינה כואב לה. מה זה? שאתם מדי חוזרים בתשובה. חייב לטשטש את העולם, אז מה עושים? לוקחים רבנים, זה אנס, מלבישים עליו תיק. מה עם זה? זה גנב, מלבישים גנב תיק. זה מה איתו? זה חומייני. תראו, גרם אנשים מתאבד מרוב שלו דעות קיצוניות. וככה לאט לאט הם עושים עבודה, כדי להחזיר חזרה אליהם את מה? את הפרנוסה. אחרי הכל, המטבע זה העבודה הזו הכי גדולה שיש בעולם. הכסף. תדע את זה. כמו במדינה היום, אז היה רק בגדול יותר. אז אברהם ונמרוד היה מלחמה גדולה. ואז כתוב שם במדרש, זה מביא את זה הרמב״ם עליו השלום, פרקי משניות, שאברהם אבינו היה פילוסוף הכי גדול בעולם. איש אמונה מפחיד, ידע את כל הבריאה, כל סוד הבריאה, נהיר לו, בהיר לו על היד. 600 מסכתות של עבודה זרה, כתב אברהם אבינו בידיים. 600 מסכתות, יש אומרים 600 סדרים, יעני 60,000 מסכת. מה זה 600? יש מסכת, נכון? מסכת ברכות? כמה סך הכל מסכתות היום יש, כל השס? 60. 37 גדולות ועוד קטנות, 60 בערך. אברהם אבינו גנז אותם. למה הוא גנז אותם? כי בתוך המסכתות האלו יש שאלות קשות נגד הבורא, נגד בורא העולם, נגד האמונה. שאם אתה תשאל, אתה תשמע את השאלה, כן. הוא ענה תשובות להכל. עד שהביא אותו ימרה לקתדרל, איזה אמפי ענק. כן, אבל לפעמים השאלה, משה, היא גדולה, והתשובה אתה לא מבין אותה, כי היא גבוהה מדי. אז אתה נשאר רק עם השאלה, אתה יושב עם זה בלילה, אתה קם אפיקורס בבוקר.
הקיצר, אז אברהם אבינו, אז נגדם, לא לנו, הבנת? נגדם, כי היה פלפולים. אלי, אתה צדיק גדול, אתה תהיה תלמיד חכם עצום אתה. גדול מזכי הרבים אתה תהיה. אני אוהב אותך, אהבה גדולה, אלי. פעלתי עליך עכשיו בערים. השם יתברך. השם יאיר לך את החיים צדיק. אוהב אותך, אהבה גדולה, אתה תצליח. תזכור מה רבי חיים אומר, חכה. אתה עוד תרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא יותר מרבי חיים. כשאני אפטר מן העולם ועד השם גיל 120 עד השם החליט, אתה תהיה מזכי רבים ענק. אז אתה תספר להם סיפור, לפני 40 שנה, הייתי רבי חיים באילת, הייתי ילד, לא הבנתי מה הרב מדבר. אני זוכר שהוא אמר שיחה על עבד ימדה לידי ו. איך הזקן שופרות, פעות ארוכות, עם כידונים קטנים, שכל מי שמתחיל לך אתה מעיף עליו. אל תדאג. יום אחד נאום עשה, הוא קרא לאברהם אבינו, הכניס אותו תוך איזה אולם ענק, היה שם מאות אלפים בני אדם. מאות אלפים. ובמשך שבוע שלם, כל השרים של נמרוד, ונמרוד על אברהם אבינו בשאלות, אבל כל שאלה, אין מי שיכול לענות על זה. שאלות הפיקרוסיות, והוא מראה לו את חוכמת הכוכבים. כי נמרוד היה בקיא בכל השבע חוכמות. הוא היה אוהב את הכוכבים. הם היו מאמינים שהקדוש בו, מה האמונה שלהם הייתה? הם לא אמרו שאין אלוקים, הם אמרו יש אלוקים, תראה זה כפירה. אבל אלוקים מסר את הכוחות של העולם לכוכבים. ואיפה אלוקים? הלך. מה זה הלך? מה יש לו כוח להתעסק בעולם הזה? נו באמת, אלוקים הוא גדול. הוא נתן את הכל לכוכבים, מערך את הכוכבים, שיתנהג את העולם, והקדוש ברוך הוא הלך. שאל אברהם אבינו את נמרוד, דן הקדוש ברוך הוא הלך, אמר הוא הלך שחק גולף. לא נמצא בעולם חס ושלום. ואברהם היה צריך להוכיח הפוך. אחרי שבוע של פולמוס וויכוחים, אברהם אבינו התחיל לתת בהם פצצות, פצצות, תחשוב בן אדם לבד, להפחיד. כל השרים השתתקו. שלושה ימים האחרונים זה רק הוא ונמרוד. בום, כל שאלה שנמרוד מביא, מביא לו ארבע תשובות, ושאלה לנמרוד, שנמרוד לא יכול לעלות. בום, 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 התחיל להוריד אותו, הוריד אותו, הוריד אותו, נמרוד קלט, שכבר כל השרים אברהם אבינו, נגמר הסרט, זהו. עשית רעך נפלה, זהו. אברהם אבית המשיח אז, נגמר. אמר, אני חייב לצאת מזה, איך יוצאים מזה? אמר, לא, בוא נעצור, בוא נעצור, נעצור את המשחק, פוסט. עשה פוסט, באמצע המשחק. אמר לו, מה? אמר לו, רגע, האלוקים שלך אחרי על הכל? אמר לו, כן. אמר לו, על הכל? אמר לו, על הכל. אמר לו, גם על האש הוא אחראי? אמר לו, כן. אמר לו, בוא נרוציא אותך מהאש. ואז לקחו את אברהם אבינו וקלעו אותו לכבשן האש. וכשלקחו את אברהם אבינו לכבשן האש וקלעו אותו לשם, אז היה האחיין של אברהם, או בן דוד של אברהם, קראו לו הרן. נראה לי שהרן היה אח של אברהם, אבל לא מאותו אמא, או לא מאותו אבא. לא זוכר. הרן הוא היה או דוד של אברהם, או אח של אברהם, לא מאותו, כן, חורג. כמעט בטוח. על כל פנים, הרן היה צמוד לאברהם בכל הוויכוחים. כשהגיע רגע האמת, אז אמרו לנמרוד, אז נמרוד אמר לו, אתה מאיפה? אתה איתנו איתו. אז הוא רצה להיות עם אברהם באמת, אבל הוא פחד שהוא לא יסרב. אז מה הוא אמר? הוא אמר, אני ניטרלי. כמו המדינה, ניטרלים. עושים מה רוצים, עבירות הכל, אבל הם ניטרלים. כשמגיע רגע האמת, עומד יבוא משיח, מה יגידו למשיח? אנחנו לא היינו נגד התורה, היינו ניטרלים. ומי שניטרלי, משאירים אותו מנוטרל, מנטרלים אותו. הקיצר, מה אמר בראש שלו? אמר, יזרקו את אברהם אבינו לאש. אם הוא יישרף, אני עם נמרוד. ואם הוא יחיה, אני עם אברהם. זרקו את אברהם אבינו לאש, מה קרה איתו? ניצל, ירד הקדוש ברוך הוא למטה כתוב. הקדוש ברוך הוא לא מלאך. לא, רצו לרדת מלאכים. הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, אף אחד לא יורד. התחילו לבכות כולם. אמרו אברהם אבינו, זה איש האמונה הכי גדול בעולם. יישרף, אמר להם, תניחו אותו. הוא יחיד בעולם למטה. ואני יחיד בעולם למעלה. יבוא יחיד ויציל יחיד. אני יורד להביות. ואז ירד האלוקים למטה לתוך הכבשן האש. כבשן האש, אומר המדרש רבה, זה לא היה איזה מדורה של הגבר עובד. כבשן האש, כמו שאתה אומר, זה היה כמה עיירות, תחשוב, כל אילת באש. לכן גם לא היה אפשר לעזוב אותו לאש, כי מי שהיה מתקרב, מרחק של כמה קילומטרים, לאש היה נשרף. אז קלעו אותו במקלע, ירו אותו לאש. ירד בורא עולם, שלושה ימים היה עם אברהם אבינו מטייל איתו באש. וכל המלאכים רואים את זה. קידוש השם מפחיד. כל העולם בא לראות את זה.
ואז נפלה הקליפה של נמרוד. הרן, גם קלעו אותו לאש. מה קרה לו? שרף. כי הוא לא היה מאמין, הוא היה באמצע. הוא היה ניטרלי. כי אמרו לו, תשמע, אברהם אבינו זרק אותו לאש, הוא ניצל, בוא נראה אם אתה צדיק כמוהו. זרקו גם אותו. אברהם אבינו היה עם הקדוש ברוך הוא שלוש שמים באש. איך יכול להיות, אבל הוא אמר להם שהוא איתם. איך? לא, הוא אמר להם, אני אחליט, איפה אני? אני גם פה וגם פה. אתה מבין, מאיר, מה זה מסוכן של להיות גם פה וגם פה? בסוף נשרפים, זה מסוכן. צריך להיות רק עם בור העולם, אתה מבין? בור העולם אומר לו, אני גם אהיה עם החילונים, אני אשחה איתם בחוף ים מעורב, נראה את הבחורות, ובלילה אני מתפלל מנחה ערבית עם רבי חיים. אם בן אדם עושה ככה, בור העולם אומר לו, בסדר, אתה כמו הרן. הכל טוב. מגיע הזמן משיח או לא משיח, מי אתה? אני? מה זה, אני עם רבי חיים. הגיע לו המשיח, ואני רואה פה את הצלומים בוואטסאפ, אני רואה אותך מככב בחוף הים דרורי. מה אתה עושה בדרורי? לא, אני פה באתי לזיכוי הרבים. זיכוי הרבים. ואז בורא עולם אומר, טוב, בוא נבדוק אותך. אם אתה עם רבי חיים, עושה לך בדיקה. מה הבדיקה? אני זורק אותך מקום המאה. אם תחיה, אתה איתנו. אם לא, אתה בחוף הים דרורי. כן. טוב. רגע, אברהם לא יתערב לפני נמרוד. שמה? אתה צודק, צריך, לא אמרתי את כל המדרש. המדרש הזה ארוך. רק לקחתי את הנקודה שהרב צריך. אמת. שם אותו בכלא, אברהם אבינו ישב בכלא, תרח הביא אותו למרוד. סיפור ארוך יש שם. כל פנים, אומר הרמה מפנו, עליו השלום, שהרן היה בן משפחה של אברהם אבינו, שקפץ לכבשן האש ונשרף, ונתעבר בנשמתו של יהושע הכהן הגדול. שיהוד מוצל מאש. היה עוד מעשה. הרן, הוא קפץ לאש בסוף. כי אמרו לו, מי אתה? וזה מה אני עם אברהם אבינו. אמרו לו, טוב, אין בעיה, רואה את אברהם שניצל. בראש מאור אמר, ודאי גם אני אנצל, אני חבר של אברהם אבינו. ואני איתו, אבל בפנים, בלב, הוא לא היה באמת, הוא היה ספק. רק כשזרקו אותו לאש, מה קרה למשרף? אז הוא, הנשמה שלו באה בגלגול, אחרי 3,000 שנה, הנשמה שלו באה בגלגול, אצל מי? לפעמים בן אדם מתפלל תפילה ופתאום משרתת או טלפון. מה עושה בן אדם? זה גם יצא. הוא מנתק את הטלפון בן אדם. לא אתה נתק, תפתח את הטלפון, שתק אותו. כי זה יחזור על עצמו כמה פעמים, עשית רעך, הוא בנדיט, בנדיט, אחי. הקיצור אומר הרמה מפנו, התעברה נשמתו של הרן ביהושע הכהן הגדול. מי זה יהושע הכהן הגדול? יהושע הכהן הגדול בזמן הנביאים היה. בזמן חניה, מישאל ועזריה. והיה מלך גדול קראו לנבוכת נצר הרשע. נבוכת נצר הרשע אמר לכולם משתחוות לפסל. כולם משתחוו. ואז הוא אמר לחניה, מישאל ועזריה, שתחוו גם אתם. אמרו לו, אנחנו לא משתחווים. למה? כי יש אלוקים בשמיים, אתה לא אלוקים עותק. אז תן חיוך. אז הוא חייך קצת. אמר להם, טוב, זרוק אתכם לאש. אמרו לו, זרוק, כל טוב. זרקו אותו לאש. ירד המלך גבריאל, אמת. ירד המלך גבריאל. צינן להם את האש, פתח להם מזגן, שם להם, אמרנו, כמה אתם רוצים טמפרטור? הוא עושים 22, סבבה. שם 22, והם ניצלו. אחרי תקופה, היו איזה שני נביאים, שהיו נביאי השקר. מה זה נביאי השקר? שומרי שבת, לומדי תורה, שמים שימושה רבה, תפילין במנחה, גם בערבית אם צריך. כן, לומדים תורה, עושים הכל, אבל גם, אתה יודע, בלילה מדי פעם יורדים לילד קצת, אתה יודע, קזינואים וזה, אתה יודע, צריך לחיות אחרי הכל. אי אפשר הכל אסור, הכל אסור. מה זה הפנאטיות הזאת? באמת. היו ככה נביאים על הכיפק. אתם מכירים? לפי החיוכים אתם מכירים הרבה כאלה. טוב, הקיצר, מה הם עשו? הם ראו שהבת של נבוכת נצר שמה זה יפה, הם רצו לחטוא איתה. אמרו לה, תשמעי, בא אחד מהנביאים, אליה אמר, תשמעי, אתמול אלוקים נגלה עליי, אתה יודע שאני נביא. נגלה על אלוקים כמו בלילה, אמר לי שאת חייבת להיות איתי. אמרו לו, מה אתה אומר? תהי נחשוב על זה יום אחד. יחזיקה מהם. יום למחת בא החבר שלו. אמר לה, אל תשאלי, אלוקים נגלה עליי, אמר לי שאת חייבת להיות גם איתי. מה אתה אומר? חזק. טוב, אני מחר נחזיר לכם תשובה. הלכה לאבא שלה. אמר לו, אבא, שתי הנביאים האלו אמרו לי שאני צריכה להיות איתה. אמר, מה? אני מכיר מה זה עם ישראל, אפילו שאני גוי. אין לך דבר יותר סנוי אצל הקדוש ברוך הוא מפריצות. מנשים. אין. זה הכי סנוי אצל אלוקים. האלוקים שאלו שונא זימהו. איך אמרו לך ככה שתי השקרנים האלו? תביא אותם לפה. הם באו, מי יכול להתעסק עם נבוכת נצר? אמר להם, ככה אלוקים אמר? אמרו לו, כן, וואלה, אתה יודע מה, לשם שמיים, הכל, מה זה?
זה שם שמיים, אלוקים אמר. אמר להם, טוב, אני אעשה לכם מבחן אם אתם אמיתיים או לא. אמרו לו, תבחן מה אתה רוצה? אמר להם, אני בחנתי לפני שנתיים פה, את חניה משלב ועזריה. במבחן קיבלו 100. אמרו לו, מה המבחן? אמרו, הוא זרוק אתכם לאש. אם אתם נביאים אמיתיים, אתם יוצאים חיים. ואם לא, נתראות. הם שמו אש, קיבלו שקשוקה בבטן. אמרו, מה נעשה עכשיו? אמרו, רק רגע, זה לא פייר. אמר להם, למה? אמרו להם, שם היו 3 אנשים. חניה משלב ועזריה, ואנחנו רק 2. אמרו להם, טוב, תבחרו את הצדיק שאתם רוצים. אמרו, אנחנו נבחר צדיק גדול, ובזכות הצדיק אנחנו ננצל. את מי בחרו? היה אחד מגדולי הדור, אז... בדיוק. היה אחד מגדולי הדור, קראו לו רבי יהושע הכהן גדול, היה צדיק גדול. שים לב. הלכו, אמרו למחת נצר, זה הצדיק הזה יהיה איתנו. אמר, אין בעיה, קרא לרבי יהושע הכהן גדול, אמרו, תשמע, זו אותך לאש. למה? ככה וככה. טוב, מה יכול לעשות? לקחת 3 וזרקתם לאש. איך הם הגיעו לאש? 2 השקרנים האלו מערוץ 2, נשרפו על המקום. רבי יהושע הכהן גדול לא נשרף. גמרא אומרת שהבגד שלו נשרף מאחורה. כשהוא יצא החוצה, אמר לו למחת נצר, הצדיקים ההם שקפצו לאש, חניה משלב ועזריה, גם הבגדים שלהם לא נשרפו. למה איך נשרף הבגד? אמר לו, בגלל שיש לי 2 בנים, והבנים שלי הולכים בדרך השם. ואני בתור אבא הייתי אמור להוכיח אותם ולהדריך אותם בדרך השם. ונלחמתי איתם וויתרתי, כמה אני יכול ללחם? אז בורא עולם מקפיד עליי. לכן בורא עולם שרף את הבגדים. אני עצמי צדיק. בגלל זה גם לא נשרפתי. אבל הבגד שנשרף מעט, זה בגלל אותם ילדים שלא הולכים בדרך השם. בכל פנים, זה יהושע הכהן גדול, שואל הרמה מפנו, הוא היה צדיק גדול. למה היה צריך לעבור את הצער, את הבעלה הזאת? בסדר, הוא ניצל, אבל זה בעלה. זורקים לך לאש, רבנו. אתה יכול לסבול אש. בוא, אין לי לך מצית, מתחת האצבע ככה. תחזיק אותה 5 שניות. בוא. בוא, אתה רוצה לראות שאתה לא מחזיק? אתה בא מהקורס, מצית. אתה יודע מה זה אש גדולה? השם ישמור. מי יכול לסבול את זה? אז למה מסכן הוא עבר את זה? הוא אומר, אמר, מפן הוא היה גלגול של הרן. הרן פעם שעברה קפץ לאש, אבל הלב שלו לא היה נקי. לכן הוא נשרף. הפעם, זה רבי יהושע הכהן גדול. הוא צדיק. מבפנים ומבחוץ. אז הוא תיקן את הרן על ידי הקפיצה הזאת. כי פעם שעברה הרן עמד במעשה, אבל לא עמד ב... כביכול במעש הוא נזרק לאש, אבל בפנימיות שלו הוא לא היה אמיתי. ועכשיו הוא תיקן את זה. התעברה נשמתו של יהושע הכהן גדול בהרן, שהיה עוד מוצל מאש. רבן גמליאל, בסיפור שלנו בגמרא מסכת ברכות, זה הרב איזה בירורים אבי פה. נחזור לסיפור שלנו בגמרא מסכת ברכות, אתם זוכרים אותו, נכון? רבן גמליאל, כשבא לעשות סולחה עם רבי יהושע, נכנס אליו הבית, נכון? מה הוא אמר לו? מקירות ביתך ניכר ש... פחמי אתה. רבן גמליאל היה גלגול של נחמיה. רבי אלעזר בן עזריה היה גלגול של עזרא הסופר, שיציל את עם ישראל מהידרדרות גדולה ברוחניות. עזרא הסופר היה 10 דורות לפני רבי אלעזר בן עזריה. הוא הציל את עם ישראל מהידרדרות, הוא היה בבבל. הגמרא פרק 4 יוחסין, בגמרא בקידוש מספרת שעזרא הסופר היה מוצא את כל היהודים המיוחסין, שם אותם באוניות, שולח אותם לארץ ישראל. מה זה מיוחסין? בודק. מי זאת אמא שלך? מי זה אבא שלך? בודק. מי זה סבתא שלך? סבא שלך בודק. כי היה הרבה בבבל שהלכו עם גויות. הבנת? אז הוא היה בודק. כל מי שמיוחס, שם אותו לאוניות, מחזיר אותו לארץ. אז הגיעו לארץ, ושם היו גם יהודים. היהודים שהיו שם היו מתבוללים עם גויות. ועזרא הסופר אחרי זה הגיע לארץ ישראל, והחזיר את כולם בתשובה. הוא הוציא אותם מדרדרות, שלא יתאמרו בין הגויות ובין הגויים. זה עזרא הסופר, היה צדיק גדול מאוד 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 מאוד. הוא בא בגלגול של רבי אלעזר בן עזריה. שרבי אלעזר בן עזריה מי היה? זה שהיה בן 18, שצמחו לו 18 שעות בזקן. נכון? והוא היה הנשיא. שבוע הוא, שבוע הוא, זה זה. ורבן גמליאל, 10 דורות אחורה, הוא היה גלגול של נחמיה.
שנחמיה אמר פעם הקדוש ברוך הוא, זוכרה לי השם לטובה. זה הרמה מפנו מביא את זה. ספר הגלגולים צדיק. עכשיו אתה פה, נמצא פה, מכמה אתה? 13.5? קוראים לך אליה. אבא שלך זה הרב רוי. אבל אתה לא פה פעם ראשונה צדיק. אתה היית פה לפני 100 שנה. היה לך שם אחר. יכול להיות שהשם שלך היה אברהם. והיית חי בחיפה, אמא ואבא אחרים לגמרי. ובאת העולם הזה עוד הפעם פה, לתקן. מה שקלקלת בגלגול שעבר. כי גלגול שעבר, נפטרת נגיד בן 80 בחיפה, עלית לבית דין של מעלה, בדקו את המצוות העבירות, ראו שיש לך יותר עבירות ממצוות. אז אמרו לך גיהנום, אחרי זה גן עדן, אתה לא רצית. אז בעולם אמר, אני אגלגל אותך, אתך עוד צ'אנס, שתוכל לתקן. אז הראת בעולם הזה, אצלו. קראו לך אליה, אבל אתה הנשמה שלך כבר הייתה פה בעולם. גם היה אותו דבר. כולנו פה גלגולים, ובאנו לתקן. מה לתקן? את מה שעשינו, פגמים, גלגול שעבר. זה סוד הגלגול. ואם אתה לא מתקן גם בגלגול, אז זה גלגול האחרון. מי שנפטר עכשיו בדור שלנו, אין יותר גלגולים. הוא עולה למעלה, אם היה רשע, כן. תלוי איזה סוג העבירות הוא עשה. גם בתחילת המתים, תלוי בסוג העבירות. כתוב בנביא שבתחילת המתים, כשיגיע הרגע של תחילת המתים, זה 40 שנה אחרי ביאת משיח, הקדוש ברוך הוא יורד פה למטה, לוקח את מלך המשיח איתו ביד, הולכים ביחד לכל הבתי העלמין. כל מקום שבו בעולם נכנס, הגמרא אומרת, המצבות עפות לבד, ואנשים מתרוממים. לא, זה לא מהאורך שדמים. כן, נכון. זה המדרש הארוך. רק אחרי 40 שנה? באמת, איך השם עושה את זה? אחרי 40 שנה תחילת המתים. בעולם מחיה את כולם. רק מה ההבדל? גם הרשעים קמים, אליה. כשהם קמים, אומר להם בורא עולם, לרשעים. יש תחילת המתים? אמרו לו, כן, נבינו מלכנו אתה. הוא אומר להם, אין בעיה, שובו לעפרכם. מחזיר אותם. כך כתוב בספר... כן, בדיוק. כך כתוב בספר דניאל. בגלל שאתם לא האמנתם, בגלל שאתם הלכתם כל היום עם ערוץ 2, בגלל שאתם הייתם תומכים בלפיד, בגלל שאתם הייתם, לא יודע באיזה סרט הייתם, חיים פה באיזו אספמיה פה באילת, באיזה בועה עובדים בשבת עם המונית, אז אין בעיה, אתם תקומו. אתם תקומו ברעדה וחלחלה. ותגידו, אין כמו השם. ואז יגיד לכם השם, יש לך את המתים? כן. אני אמת? כן. יאללה, שובו לעפרכם. הם יעברו תהליך ארוך שאפשר לדבר עליו הרבה. תהליך ארוך של כמה מאות שנים, עד שיתוקן ניצוץ טוב בדברים הטובים שהם עשו וכו'. מה לגבי נשמות חדשות שעובדות כאילו? אין נשמות חדשות, אומר הארי הקדוש. לא נשמות חדשות, כמו על המדבר הצדיקים. אה, אין. זה לא גלגולים? אין, כולם גלגולים. לא, הרב אמר ש... קלון נשמות של הגוף? לא, הרב אמר שעכשיו, כאילו, אם אדם נפטר, הוא לא מגיע יותר בגלגולים. אז תינוקות חדשים שנולדים... עכשיו? זה גלגולים. אז זאת אומרת, מי שנפטר... נגמר, כן, לא יורד. זהו. אז זה חלק ש... גלגולים מאז, עוד לא קלו, הנשמות, הבנת? זה אבא, אבל מי שנפטר... השם תקן, תקן, תקן. כל מי שנפטר עכשיו עולה למעלה, נכנס או גיהנום או גיהנום או כף הקלע או כל המקומות שיש למעלה, או הטובים או הרעים. כן, יש מלא דברים למעלה. גלגולים, הכל גלגולים. השם מתקן, מברר, מברר. אבל בן אדם שעולה למעלה, נגיד, יש לו יותר מצוות מעברות, נגיד, אז מה? אז הוא הולך לגן עדן, למה הוא הולך לגן עדן? יש לו עברות. לא, קודם כל הוא הולך, תלוי איזה סוגי עבירות צדיק. אם יש לו עבירות כבדות, הוא הולך לכף הקלע. לא, אחרי... יש לו מצוות יותר מעבירות. אז אין בעיה, אז יש לו מצוות יותר מעבירות, זה מצב שלו בינוני, נכון? נגיד בינוני? כן. יופי. אז הוא צריך לעשות גן עדן? כן, אבל יש לו גם עבירות. הוא לא תיקן אותם. אז הוא נכנס לגיהנום, לזמן מסוים. מה זה גיהנום? גיהנום זה מבחינת כביסה. מחפשים אותו. הוא מתחבס שם, חצי שנה, שנה, סיים. נכנס לגן עדן. גן עדן נצח. כל הזמן. ואם יש לו עבור יותר כבדות, זה עובד לכף הקלע. יש נער דינור, אבל זה גם... זה עוד, כל מה שאתה מדבר זה חלקים בתיקון של הנשמה. נכון, אבל גם גיהנום. נער דינור זה... זה גיהנום. זה כמו הבריכה שאתה טובל אצלי, בבית. רק שזה מש. זה טענו כזה. אתה מבין, שם אתה יכול לשחות. שאלה תתרגל. אם אתה בא עם סנפיר, זה נמס הסנפיר, אתה מבין? אין מה לעשות, שנורקל, איך גם לראות, אתה מבין? זה... כל פנים,
אז יפה, אז אומר הרב, עכשיו, איפה היינו, כן. ידוע מה שמבואה ליהושע, הכהן גדול, שהמלך רצה לזרוק שני אנשים לכבשן האש, שני אנשים פחדו שיזרקו אותם, אז מה הם אמרו? תביא עוד בן אדם. אתמול לקחו את יהושע הכהן גדול. הוא נכנס, אמרנו, הוא נקרא עוד מוצל מאש, יהושע הכהן גדול. למה? כי הוא לא נשרף. הבגדים שלו קצת נשרפו, אמרנו, נכון? יהושע הכהן גדול. אמרנו שאיזה נשמה הייתה בו? איזה נשמה הייתה בו? של הרן. הרן בא בגלגול אצלו. ושם הוא תוקן. אבל הרן התגלגל ביהושע הכהן גדול. לא, שב איתנו. ויהושע הכהן גדול התגלגל במי? ברבי יהושע פה בגמרא. לכן, כשרבן גמליאל בא לרבי יהושע הבית לעשות אותו סולחה, נכנס אליו הבית, מה הוא אמר לו? מקירות ביתך ניכר שפחמי אתה. אומר רבי יהושע פינטו, וכי יכול להיות שהוא עבד בפחמי? הרי הוא היה דיין, ודיין אסור לעבוד בעבודה כזאת. אלא הוא אמר לו, אני יודע מה הגלגול שלך. פחמי אתה, אתה לפני כן באת ביהושע הכהן גדול, אתה היית עוד מוצל מאש. ולפני כן באת בהרן ונשרפת. מקירות ביתך ניכר שפחמי אתה, רבן גמליאל אומר ליהושע, שחלק עליו, היו ביניהם טקל. איך אבל מהקירות הוא זה השבוע הרן? איך? לא, מזה שהוא נכנס ואמר לו, מקירות ביתך ניכר פחמי, זה רק סלנג, אומר הרב. זה לא באמת שהקירות היו שחורים. אלא אני יודע מי אתה בגלגולים, הקיצר. אתה פחמי היית. אתה היית לפני כן יהושע הכהן גדול, לפני כן מי היית? הרן. יפה. אולי זה גם בחינה של רוח הקודש, אומרים שישה לך שכשאדם נכנס לבית, סחור, צריך לצבוע את הקירות של המזיקים, של האדם, של העברות, מתפסים בקירות. הרב חולק על זה בגדול. הרב, אני זוכר את זה לפני 21 שנה. רבי משה אביטל אמר לו את זה, מה שאתה אמרת. לא אשכח את זה בחיים. ואז הרב בא אליי, אמר לי, אנחנו לא מבינים את רבי משה הצדיק. ככה, לא אשכח את זה. אמרתי לו, למה? אמר, אתם נכנסתם עכשיו לווילה חדשה, מ-21 שנה זה. אמרתי לו, כן, הרב. והוא אמר לנו, והווילה הזאת הייתה וילה לא טובה. אתה מבין? וילה של... חדשה? לא, וילה חדשה כי בכל מקום חדש. אבל הווילה הייתה וילה שלפני כן. ואז הוא אמר את זה לרב, הרב, להעביר אותם לווילה הזאת או לא, כי הווילה הזאת הייתה כמו הווילה שהייתה לנו באשקלון. אז הרב אמר לו, תשמע, הם היה שם הקלקולים וזה, אנחנו פוחדים מהתלמידים. אז רבי משה אביטל אמר לו, מאחד הפוסקים, כמו שאתה אומר, שאם אנחנו נסעד את הבית, זה מועיל. אז הרב אמר לי, אנחנו לא מבינים איך צבע, כך הוא אמר לי, יכול להוציא מזיקים מהבית, עוד לא ראינו דבר כזה, אנחנו לא מבינים. מה ראית על זה? ביורים כתוב שם, כאילו, לכאן ולכאן, שכאילו אדם, אבן וקיר תיזהר, כאילו, שידוע שנתיק לבוא, הבנים יעיבו לראות ביתו של אדם שעסק לבד, והצניע את עצמו, ידע חוכמות שהוא גילה אותה בפני אנשים. כן. כאילו, הצניע את עצמו בענבה, אז מי העיד עליו? מי העיד עליו? הקירות. ידוע שמה שאדם לומד, אז גם אם הוא לא זוכר, בגלל שהוא התאשר אדם יתאמץ, או שהוא מתאמץ, אז לעתיד לבוא כדי שבכל יזכיר לו את כל התורה שהוא למד, שהוא יתאמץ בה. גם הוא לא זכר אותה להעמיד אותה, אז מי העיד עליו על זה שהוא עשה כבר עליו את הקירות ביתו? אז חז השלום אותו דבר גם, מי העיד על האדם שהוא עשה שיחה קלה בין איש ואשתו? אז מי העיד עליו קירות ביתו? אפילו שיחה קלה, כל שכן שאדם חז השלום נמצא עבירות בחדר חדרים, מי העיד עליו? אז כביכול כל הבריאה כולה כביכול נזקפת בתור העדות לקדוש ברוך הוא על אדם, איפה היה? במסתרים, איפה היה ביערות. ומה זה קשור לצבע? אז כאילו, מה זה קשור לצבע? אז כאילו, שם מה שזכור לי, ראיתי את זה מזמן, שכביכול שהמזיקים של האדם, שהאדם שעכשיו עשה מזיקים מסוימים, אז הם נתפסים, הם נשארים, כמו דיבורים, האבל של הזה, הוא נתפס, הוא לא... אבל זה רוחני, אז מה, הצבע הסתם אותה? אז הצבע כביכול הצבע עושה כאילו פנים חדשות. מה איך פנים חדשות, אבל רבי רואי? אתה בעצמך לא מאמין בזה. אתה צריך לא קונה איזה בך. מה? שים צבע, שיהיה מראה יותר טוב, אווירה סבבה, כי רואים לבן. מה נגיד, שהמזיקים יצאו מהקירות? איזה מזיקים יצאו מהקירות? שאת תדביק בקירות האלו זוהר הקלוש ותעשית בודדויות על הקירות ותבכה שם. איך הם יצאו? הם לא יצאו. תיקון מה לידי המעשים הטובים שיעשו. לא יצאו. בדידי הבאו בדקה מהפעמים, אני לא רוצה לפתוח את זה פה מול המצלמות.
בבתים שעברתי והיה שם, והוא רחום. גירדתי את האמא של הקירות, גירדתי. ספרי תורה הכנסתי, לא עזר, לא עזר. אמרו לי, תצא, אם לא, אתה הלך עליך. עכשיו יצאתי משם. זה סימן... זה לא פשוט. אדם שעושה מעשה מסוים, זה סימן אמית, כאילו... אם באמת יש מזיקים, בוא נתחיל מזה, שלב ראשון, כשאדם עושה... לא, אבל אם זה בית מקולקל, רבי רועי צדיק, אז... אתה יודע מה זה מקולקל? כתוב בפוסקים, ראיתי את זה הלכה, ברוב שעברתי בתים. שנקבעת שעה. עזוב גם הברית, שזה השם ירצילנו, עזוב. כתוב בית שמחילו בו שבת, בפוסקים כתוב, לא יזכיר אותו. כתוב, לא יזכיר אותו, מה? פתח את הפוסקים, אני עברתי 30 דירות. אם זה בית שחילו בו בשבת, ישנו בו סיגריות, עשו שם, ישנו בשבת, לא יזכיר את הבית, מה? למה? יכול להזיק לאדם. מה? כתוב, יכול להזיק לאדם. בסדר, אתה יכול בדיעבד, אין לך בית אחר. תעשה תיקון, כמו שדיברנו, חנוכת בית. תחליף מזוזות, תעשה לא יודע מה, וזה לא פשוט. אז הוא אמר לו, מכירות ביתך, לא מכירות ביתך, כאילו בעומקים, ניכר שפחמי אתה. כי כל הוויכוח, אומר רבי יהושע הצדיק, כל הוויכוח שהיה בין רבי יהושע לבין רבן גמליאל, זה רק לתקן גלגולים שעברו. תראה, זה, אתה רואה את הספר הזה? של האדמו"ר? זה חוברת, זה תרכיז, זה לא כל הספר. לא, אני אומר כאילו... הרב לא פתח את זה. כשהוא אמר לו, מכירות ביתך, ניכר שפחמי אתה, גם אם זה היה סלנג של תלמיד חכם, שיחת חברים צריכה... היא בטח צריך להיות. אז כאילו, משהו, אם זה באמת הראייה שלו, שהוא ראה אותו, כאילו, מה הנקודה בהכירות בתוך? בסדר, יכול להיות שאם אדם צובע, הרב אמר שזה בטל הקם, אין מה. אבל מה, איך הוא הזיהה אותו שהוא הרן, בגבול של הרן, דרך קירות ביתו? תראה, הרב אומר לסיכום של הדברים, הרי מי גרם את כל המחלוקת הזה? אותו תלמיד, שרק בסוף הגמרא מוזכר מאיר. מי זה היה? רבי שמעון בר יוחאי. למה הוא עשה את כל המחלוקת הזאת? רבי שמעון, למה גרמת את זה? כי הוא ידע, אומר רבי יהושע, את כל סוד התיקונים ביניהם וכל הגלגולים, והוא הכניס אותם למהלך של צומת, הביא ביניהם מחלוקת, כדי שיתברר על ידי המחלוקות שהיה ביניהם, התבררו התיקונים שלהם. וכל הגלגולים שלהם. כי רבי שמעון בר יוחאי היה יודע שורש נשמות של כל בן אדם. ומה הגלגול שלו. ולכן עשה את כל המעשים באותו מחלוקת, שכמה בין החכמים לתקן, שכל אחד מהצדיקים מתקן שורש נשמתו. לתקן עולם במלכות שדי. לכן רבי שמעון בר יוחאי נכנס ביניהם, וגרם ביניהם את כל המחלוקת הזאת. כדי שיתברר כל הדברים שצריך להתברר ביניהם. כן, אדם מחלוקת, מחלוקת הקדושה. אין לך דבר יותר גדול מחלוקת הקדושה. לא לומדים ש"ס פוסקים. אדם שרוצה שיהיה לו שלום בחיים. אין לך מידה יותר גדולה מן השלום. אמר מורנו הרב על המידה של השלום. לא, הוא אמר, כן, זה גמרא, אבל הוא אמר, חלב חיטים מסביח, איך ההתחלה? אסם גבולך שלום, חלב חיטים מסביח. אם בגבול יש לך שלום, עם התלמידים, בבית, מהאישה, מהאנשים שברחוב, אסם גבולך שלום, חלב חיטים יסביח. תמיד יש לך פרנסה בכיס. כי השלום זה מייצר פרנסה לכל העולם. לא מצא, הקדוש ברוך הוא מחזיק בכלל ישראל אלא, שלום, דבר עצום. זה שהרבי יוחנן ברסלב אומר, אדם רואה שהוא נופל במחלוקות. עם אבא שלו, עם אמא שלו, עם החברים בישיבה, עם החברותה, עם אשתו. אומר רבי יוחנן ברסלב, מה העיקר הסיבה? עזוב שיש סיבות תפלות. הוא לקח לי את הכיסא, הוא ישב לי על המיטה.
למה הוא אמר לי ככה? זה הסיבות התפלות. עיקר דבר, מה העיקר? בגלל שלא בירר את המחלוקות בשס, בין אביי ורבא, בין ריש לקיש לרבי יוחנן, אומר רבי נחמן מברסלב, לכן בא לו מחלוקת דסיתרא אחרא. כי האדם חי מן המחלוקת. השם ברא את כל הפרצופים שונים, מחשבות שונות, הגלגולים שלנו שונים, התיקונים שונים. איך הסתדרו 8 מיליארד בני אדם בלי איש את רעהו חיים בלעו? על ידי התורה. כשאדם עוסק בתורה, מפרק משנה, מפרק גמרא, מבין מה כתוב בגמרא, מה אביי אמר, מה רבא אמר, מה הסברות, מה החילוקים, למה הגמרא אמרה, מה רש"י מסביר, עכשיו המוראים האלו מסבירים את המחלוקת, זה דעת רבי יהודה במשנה, עכשיו מובן, כשאתה מברר את המחלוקות בקדושה, זה מייצר מידת השלום. פתאום יהיה לך שלום עם כל העולם. בגלל זה אדם שהוא צ'יף רבי, מה שנקרא אדם גדול, כמו הגאון הרב עובדיה יוסף, הוא יכל לעשות שלום בין מדינות. למה? כי הוא עצמו התורה שבעל פה, הבנת? הוא... כן, הוא כוח של התורה שבעל פה. כל מה שאתה יודע. אז הוא יכול לעשות שלום בין כל העולם, הוא יכול לעשות. עם כוח התורה הקדושה. נמצא שהמחלוקות זה דבר עצום, כשהם בקודש. איתם עושים עולם שלם. כן, תמיד החמים מרבים שלום בעולם. למה תמיד החמים מרבים שלום? אתה כל יום אומר את זה בתנא דבי אליהו. תמיד החמים מרבים שלום בעולם. לפי השיטות שלהם בחוץ, צריך לומר, אמריקה מרבה שלום בעולם. כי היא שומרת עליך, לא? היא מאיימת על הערבים, לא? תאמר, הצבא מרבה שלום בעולם. לא יודע מה תאמר, אני יודע מה תאמר, חסר מה לומר. תאמר, ביבי עושה שלום בעולם. למה לא כתוב? לא כתוב שהמלכים עושים שלום בעולם, או השרים, או הצבאות. לא כתוב. אלוקים כתב בתפילה, בתנא דבי אליהו, תלמידי החכמים מרבים שלום בעולם. למה? זה הסוד וזה השור של הכל. תורה הקדושה. אדם יראה את זה גם בחוש. אמר דוד המלך, אין שלום בחטאי, אין שלום בעצמותיי, פני חטאתי. גם אדם רואה את זה בחוש על עצמו, אדם קצת רק מהתורה, קצת, ברחת מהישיבה, יום יום שלוש, אתה נכבה לך אור בלב, נגמר הסיפור. זהו. מה עכשיו? לא בא לי להתפלל, לא בא לי ללמוד, פתאום הראש עף למקום אחר, חייל הפנוי. יום אחד הוא במשחק, יום אחד הוא בפלייסטיישן, יום אחד הוא מחפש משהו בערים, יום אחד הוא אומר, נפתח עסק. כל יום אתה משהו אחר. מה קרה? ככה זה. ברגע שאדם מתנתק מהתורה, מהישיבה, אז זה מאבד את הכוח. מחובר לתורה, בא לישיבה, מחובר למלך. השם יתברך. לא צריך שום דבר. גם כשהוא צריך, הוא מתפעל, מביאים לו. זה הדרך. השם יתברך, והחמה רובים, זקט כולנו. עם כל כך עם ישראל, שנזכה להרבות שלום בעולם, לידי עסק התורה הקדושה, זכות רשב"י הקדוש, תגן בעדנו, תגן בעד האדמו"ר, בעד כל כך עם ישראל. ברוך אמן לעולם.